עשינו בגרות מועד א', עכשיו עוד מעט תהיה בגרות מועד, לא, עשינו בגרות בשיעור ג', כאילו של כיתה י' א', שיהיה כיתה י' ב', נעשה השנה, בסוף שנה אבל. וזה אתה משלים לחמש יחידות? אני לא משלים, אני עושה את החמש יחידות, מלכתחילה. הישיבה החרדית הזאת מציעה שילוב נדיר, לימודי קודש עם לימודי חול. יש למדי המחשב, מתמטיקה, אנגלית, היסטוריה, אזרחות. מה מלמדים בספרות? קצת עגנון, צ'כוב. בסדר. כן. לא דברים, לא גדר חיה. לא שפינוזה. הנה, זה תלמידים שעושים חמש יחידות מתמטיקה. כן, באונליין הם עושים את זה. היא הוקמה בביתר עילית לפני 9 שנים, והיום, כמו אז, היא פועלת בשוליים של החינוך החרדי. אליטה ניסיונית קטנה ולחלוטין לא מייצגת. לאיזה קהילה אתה משתייך? ביאלה. והדבר הזה הוא מקובל, הוא חריג? הוא חריג, אבל כאילו לא נתקלתי בזה ש... בסדר, אנשים מקבלים את זה. לא רואים בזה איזשהו משהו אסור. יש לך איזה חזון, איפה אתה עומד? עוד 10 שנים, 15 שנים? עוד 10 שנים, 15 שנה. אני רוצה לעמוד במצב שבו אני עובד עם עבודה מסודרת. וגם כמובן לומד תוכה, אבל כאילו בקובע איתם. אני מאמין שאני נועד עוד איזשהו משהו, עוד איזשהו תואר שאני רוצה לעשות. אולי אפילו יותר מזה, אני מאוד מקווה. יותר מזה, אני לא יודע אם אני יכול לומר, כאילו... אוקיי. Okay. אני יכול לנבא את העתיד או משהו. עכשיו, כשבלז יוצאים בהכרזה בצורה רשמית, שהם מוכנים להכניס לימודים כלליים בתוך בתי הספר שלהם, זה אומר שהצלחנו לפרוץ ההתבצרות הזאת, את המעגל הזה. בלז, חסידות מרכזית ובעיקר שמרנית, מבקשת להשתלב ברשת החינוך של שס, ושס מעוניינת לשלווה. שמכניסים לבני יוסף את מוסדות בלז, זה אומר שלא רק שהם ילמדו ליבה, הם גם ידווחו את המורים שלהם, הם יקבלו פיקוח יותר ממשרד החינוך. השידוך הזה, אם ימומש, פירושו הגדלת התקציבים הממשלתיים, וגם סדק בטאבו שמטילות הקהילות החרדיות, ובפרט החסידיות, על לימודי ליבה. האדמו"ר מבלז יש לו מעמד ציבורי היום מאוד חזק. יחד עם זאת מגיעה האחריות הציבורית הגדולה, וההיתכנות הפוליטית. שלושת הדברים האלה אפשרו את המהלך הזה שגרם לבלז להגיד, כן, אנחנו נלמד את הילדים שלנו מתמטיקה, אנגלית והיסטוריה, או מה שזה לא יהיה שצריכים ללמוד, כדי לאפשר ולשפר את חייהם בעתיד ולהתפרנס. כבר לפני שנה וחצי, כך אספנו בכאן חדשות, הסכימה בלז לפתוח חלון למתמטיקה ואנגלית במסגרת הסדר עצמאי שהושג מול הממשלה הקודמת. לא רע בעיניי שידעו קצת אנגלית, יוצאים לעבוד היום, בסופו של דבר. זה לא כמו פעם, אתה יכול לחיות מ... אתה מקרצף מפה ושם. עולה לך היום משכנתה, עולה לך היום כל דבר בסיסי מיליון. אם אדמו"ר היה אומר, זה בעיה. בסדר, אבל אדמו"ר בעצמו לא אומר. אז אני אקבל את זה באהבה. רבנים מחוגים אחרים הגיעו בחומרה, והמתווה גרם משבר פוליטי של ממש. כך הגיבו בזמנו בקריית בלז, עוד לפני שהמתווה המקורי תורפד. לנצל את המדינה. אם יש להם, תגיד ככה, ואז אני אתן לך, אז אני אגיד, ואתה תיתן, ואני אעשה מה שאני רוצה. כעת התוכנית חוזרת בחסות שס. הכניסה של בלז לרשת של שס, זה סיפור על תקציבים, או זה סיפור על מהות, על ליבה? לימודי המתמטיקה, לא נקרא לזה ליבה, לימודי המתמטיקה, היסטוריה ואנגלית, תהיה למרות הליבה. אם התפיסה הייתה שלימודי מתמטיקה ואנגלית מסוכנים לתלמידים, זה לא היה קורה. לא משנה כמה כסף היו מציעים, לא משנה כמה כסף או בעיות כלכליות, זה היה פותר. אם החברה החרדית לא תלך לאפיקי פרנסה במשרות הגבוהות, שמצריכות השכלה כלשהי, לא תהיה לה התכנות כלכלית. ברשת בני יוסף הספרדית מלמדים באופן עקרוני גם לימודי חול, ובלז מוכנה להיות הראשונה שתצטרף באישור רשמי של האדמו"ר. חסיד בלז מהשורה, איך רואה את האירועים האחרונים? חסידי בלז כל כך רגילים ומיומנים להיות האנדרדוג, להיות מי שבאופן ציבורי עזוב, רק 3 שנים אחורה, דיברו על חסידי בלז כרוצחים בגלל ההתנהלות שלהם בקורונה, וזה כלום
ביחס למה שחסידי בלז עברו עשרות שנים אחורה, כשאדמו"ר מבלז פרש מהעדה החרדית והקים מערך כשרות ושבר את המונופול הכשרותי כשהייתה רק מערכת כשרות אחת. בחודשים האחרונים היו כמה תגרות בין חסידים משני המחנות על רקע ניסיונה של חסידות בלז להקים קהילה עצמאית. בתהליך ההינתקות הקצר מחיקה של העדה החרדית הקימו לעצמם חסידי בלז מערכת נפרדת של שחיטה והשגחת כשרות, ואף הקימו בית דין נפרד, ממש כמו בגלות, בפולין ובגליציה. האדמו"ר מבלז באופן סיסטמטי תמיד עשה את מה שהוא חשב שנכון לו, לחסידיו ולחברה הישראלית והחברה החרדית בפרט, והוא לא רואה בעיניים, וחסידיו כבר רגילים לביקורות ואפילו גאים בזה, זה רק מגבש אותם. במרכז הסיפור האדמו"ר רבי יששכר דב רוקח, אלמוני עבור רוב הישראלים, אבל מנהיג חרדי מרכזי. כהונתו נמשכת כבר 57 שנה, ובהן החסידות הפכה למעצמה, והוא הפך לציר מרכזי בהנהגה החרדית, למוד עימותים ומהלכים עצמאיים, שפעם ספגו ביקורת מכאן ופעם מכאן. אני למדתי בתלמוד תורה מאוד רדיקלי במאה שערים, בילדותי. אני זוכר את הלאום של עדה חרדית נגד בלז, כי הקימו מערכת כשרות משלם. הוא באמת מנהיג יוצא דופן, אדם שרואה פני עדידות, הוא יודע לנבא. האמת, הוא רואה מה מתרחש בתוך הקהילה שלו. יש עוני, אנשים מצולקים, אנשים מיוסרים, אנשים לא מצליחים לשרוד. הוא מבין מה זה אומר, מה עומד להיות בעוד 20 שנה. הוא לוקח אחריות. אוי, חסו אדוני. כשסומן להנהגה כבר בגיל 9, הוא כונה הינוקה. כעת כבר לא צעיר, הרבי לוקח את בלז לשלב חדש, שבעיניו הוא הכרחי דווקא כדי לשמר את הסגנון הישן ואף המתבדל. זה אומר שאתה יכול להיות חרדי במאה ה-21, אתה יכול להיות חסידי, אתה יכול להיות שייך לקהילה, אתה יכול ליהנות מכל התרבות השמרנית הקהילתית, ויחד עם זאת להיות מוכן לעולם המעשה. בעיניי זה מהפכה. במונחים שלנו זה מהפכה מטורפת. וזה לא נעצר רק בכך. בחודשים האחרונים שולבה במוסדות החסידות תוכנית מוגנות מפני פגיעות מיניות, והוקם ארגון חלוצי, אהבת קדומים, שנועד לבנות קהילה של יוצאים בשאלה משורות החסידות. בלי מטרה להחזיר אותם בתשובה, רק לשמור על קשר. אילי נשמע, סבשים הם ברכיים, נכנס כל חברי צוהר, בלזוס לעתיד, בלזוס לשעבר, בלזוס בהווה. שטאטן נאו אליי קאי רבי שמן ואירי רבי שמן צדיק מור מבלז הקים ארגון שנקרא אהבת קדומים, או כמו שקוראים לזה אצלנו אהבת קדומים, טיולים, קברי צדיקים, פעילויות. יש יוצאים שמאוד נהנים מזה, והחידוש הרעיוני באקט הזה שבעצם אומר שהיוצאים, שזו תופעה וזו מציאות קיימת. היום אנחנו מדברים על 3,500 מדי שנה, ואדמו"ר מבלז אומר, אוקיי, אני מגיב למציאות הזאת, ואני מגיב אליה אחרת ממה שהיה עד היום. וצריך להבין שזה לא קורה בכלל ריק. אנחנו יודעים שבקהילה הליטאית, הרב אידלשטיין גם חולל שינוי גדול בזה שהוא הכריז שצריך לקבל את היוצאים בכבוד ובידידות. שאלו אותו מה קורה אם יוצא מביא הביתה חברה עם ג'ינס, מכנסיים, לבית חרדי. הוא אמר, לקבל בכבוד ובידידות. הוא אמר, אין דרך אחרת. הממשלה הנוכחית, בכל החלטותיה, פועלת לחיזוק החינוך החרדי הפרטי, זה שאין בו ליבה, אך יש בו תקציבי עתק ואוטונומיה מלאה. המהלך של הרבי מבלז, חלוצי ככל שיהיה, הוא רק טיפה בים, וגם ביצה שעדיין לא נולדה. מה יבקע ממנה? עדיין לא ברור, אבל כמו שנוהגים להגיד אנשי חינוך, פוטנציאל יש לה. הוא הולך להעביר ממש, זו ספינה שהולכת לנסוע לאט לאט, ואנשים רבים הצטרפו לזה. אני ממש רואה את זה, אתה יכול לכתוב את מה שאני אומר לך, ותראה שזה קורה.